נחזור לתרגילים שהתחלנו אותם אתמול, ואנחנו לוקחים תרגיל ממבחן בביוכימיה, תרגיל שלפי דעתי אתם כבר יכולים לענות עליו בשלב הזה. נשתיק את הלין, אוקיי. אז בואו נראה מה קורה פה. רגע, חנה, אז הקראת שמות? לא, לא הקראתי שמות. לא, אין לי חשק להקריא שמות היום. אוקיי, אז בואו נעבור על התרגיל. לפניך תגובה מזורזת על ידי האנזים E. אז מה אני רואה? האנזים E הופך את הסובסטרטים A ו-B לתוצר C. אוקיי? לתוצר C בליעה אופיינית באורך גל 540 ננומטר. זאת אומרת, אני יכול לקרוא כמה תוצר C נוצר בכל דקה. על ידי זה שכמות הבליעה תלך ותעלה, אז אני גם יכול לראות שנוצר יותר ויותר תוצר. אוקיי? כי C בולע באורך גל 540. ב-540 ננומטר, כמו שהיה לנו בספקטרופוטומטר, C נותן בליעה. אז כמה שיהיה לי יותר C, עוצמת הבליעה תלך ותגדל. חנן, okay. סליחה שאחרתי, פשוט המחשב שלי נתקע, אז לא יכולתי להיכנס. הכל בסדר, זי. זיו או איתי? איתי, לא זיו. איתי, כן. Okay. החוקרים רצו להשתמש במידע הזה כדי לעקוב אחר פעילות האנזים. לשם כך הם ביצעו ניסוי מקדים, שבו נבדקה עוצמת הבליעה של שני חומרים A ו-B באורך גל 540 ננומטר. הם עשו ניסוי מקדים והם בדקו מה הבליעה של החומרים A ו-B בספקטרופוטומטר בלי להפוך אותם ל-C. הסבר מדוע יש צורך בניסוי המקדים? למה להם לבדוק קודם את הבליעה של A ו-B לפני שהם עושים את הניסוי שבו הם מוסיפים את האנזים? יש למישהו רעיון? מה זאת אומרת בליעה? לראות מה משתנה עם האנזים, ושזה לא נשאר אותו דבר. בדיוק. הרי בואו נניח ש-A ו-B יכולים לבלוע גם כן אור. יש להם בליעה, כמו בספקטרופוטומטר. אז אם A ו-B יכולים לבלוע אור, ותוצר C גם הוא בולע אור, הרי אני לא אוכל לזהות אם הייתה פעילות אנזימטית. נגיד ש-A ו-B כל אחד בולע, סתם אני רושם יחידות, 50 יחידות, והתוצר מסוגל לבלוע 100 יחידות אור, בסדר? מה שיקרה זה שאם האנזים יעבוד, אז הבליעה של שני המגיבים תרד, והבליעה של התוצר תעלה, ואני לא אראה שום הבדל. הספקטרופוטומטר לא יראה לנו שהיה איזשהו הבדל, כי הסובסטרט פוחת, והתוצר עולה, והבליעה נשארת קבועה, אוקיי? אז הספקטרופוטומטר לא יראה לנו כלום. אנחנו חייבים לבדוק קודם שלסובסטרט אין בליעה. אם הבליעה של הסובסטרט היא 0, ולתוצר יש בליעה באורך גל 540, אז ככל שהאנזים יעבוד יותר מהר, הבליעה תתחיל לעלות. אוקיי? מעשה, כשאני אראה גרף כזה, שבו אם זה קצב פעילות, זו הבליעה וזה יהיה קצב פעילות, אז ככל שקצב הפעילות של האנזים יהיה יותר גבוה, גם הבליעה תהיה יותר גבוהה. למה? כי התוצר הוא זה שבולע אור. אם גם הסובסטרט היה בולע אור, מה הייתי רואה? הייתי רואה שהבליעה נשארת כל הזמן קבועה. כי הסובסטרט פוחת, אז הוא פחות בולע, והתוצר עולה, אז הוא יותר בולע, והוא כאילו מפצה על זה. אוקיי? אז כאן הם היו צריכים לעשות ניסוי מקדים, כדי לוודא שהסובסטרט עצמו אין לו שום בליעה. אם לסובסטרט אין שום בליעה, אז אפשר לעשות את הניסוי הזה. כי אז אני יכול לראות שעלייה בריכוז התוצר גורמת לעלייה בבליעה. עכשיו,
בואו נראה מה הם עשו הלאה. אגב, יש לכם כאן, אם אתם צריכים, יש לכם פה את התשובות, כן? הנה, יש צורך בניסוי המקדים כדי לוודא שהסובסטרט אינו בולע אור באורך הגל הזה. אם הסובסטרט בולע באותו אורך גל של התוצר, לא ניתן להשתמש בבליעה כמדד לקצב הריאקציה. אוקיי. כדי לקבוע את השפעת הטמפרטורה על פעילות האנזים, נבדקה סדרת מבחנות. כדי לקבוע את השפעת הטמפרטורה על פעילות האנזים, נבדקה סדרת מבחנות, שבכל אחת מהן ריכוז האנזים היה קבוע וריכוז הסובסטרט היה בעודף גדול. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן ב-V מקסימום, אוקיי? האנזים פעל על המצע במשך 5 דקות בטמפרטורות שונות. בתום התגובה קבעו את עוצמת הבליעה של התוצרים באורך גל 540 ננומטר. אז מה אנחנו רואים? שככל שהטמפרטורה התקרבה ל-45 מעלות, עוצמת הבליעה של התוצרים הלכה ועלתה. מה אני יכול להסיק על זה לגבי פעילות האנזים? שהאנזים פועל טוב יותר בטמפרטורות כאלה. נכון מאוד. אחרי טמפרטורה של 45 מעלות, תוספות של טמפרטורות גבוהות יותר, גרמו לירידה בכמות התוצר, זאת אומרת שגם הבליעה של התוצר ירדה, וזה בגלל שהאנזים פועל יותר לאט, כי הוא עובר דנטורציה. הסבר את הסיבה לעלייה הדרגתית בפעילות האנזים בטווח הטמפרטורות של 0 עד 45 מעלות. למה יש עלייה בפעילות האנזים בין 0 ל-45? כי יש עלייה בטמפרטורה, לא? הם נפגשים יותר בקלות אחד עם השני, כשהם זזים מהר יותר. נכון מאוד. התנועתיות של המולקולות עולה, ואז סיכויי המפגש של אנזים וסובסטרט עולה. בגלל שיש יותר תנועה של המולקולות, הסיכוי שהאנזים יפגוש את הסובסטרט שלו הוא גבוה יותר. אוקיי? ואז שואלים אותנו בשאלה השנייה, מה הסיבה לירידה בפעילות מעל 45 מעלות? והתשובה לכאן, כולם יודעים שמדובר בדנטורציה של האנזים. בואו נמשיך הלאה. החוקרים חזרו על הניסוי בנוכחות מעכב תחרותי. האם בעקבות זאת השתנה הגרף שבאיור א' לשאלה? אם כן, הסבר כיצד, אם לא, הסבר מדוע. אז היה לנו כאן מעכב תחרותי. האם הציור הזה השתנה? כן. אוקיי, איך הוא השתנה? פשוט יהיה פחות, כאילו. זה לא יהיה ממש למעלה, זה יהיה קצת פחות. זה לא יהיה ממש למעלה, זה יהיה קצת פחות. בסדר. אוקיי, אז יש אמת בדברים שלך. קצב פעילות האנזים ירד. עכשיו, איך אני יכול להתגבר על ההשפעה של המעכב התחרותי? עוד סובסטרט. נוסיף עוד סובסטרט. אם יהיה לי סובסטרט בעודף, אז אני אקבל את אותו גרף פעילות שהיה קודם. נכון. אוקיי. החוקרים בדקו את פעילות האנזים כתלות בריכוז הסובסטרט בשלוש טמפרטורות, 20 מעלות, 45 מעלות ו-80 מעלות. התוצאות שהתקבלו מוצגות בעקומות ליין-ויברברג באיור ב' לשאלה. אוקיי? קיבעו את הטמפרטורה המתאימה לכל אחת מן העקומות. מי זה א', מי זה 20 מעלות, מי זה 45 מעלות, ומי זה 80 מעלות. אוקיי, איך אנחנו יכולים לגשת לזה בכלל? אולי אפשר לראות שהגרף 1 ו-2 הם מתחילים מאותו נקודה, אז אומר ה-KM אותו דבר? נכון, ה-KM זה... ושה-KM של גרף מספר 3 הוא קצת יותר קטן. ה-KM של גרף מספר 3 הוא יותר גבוה. רגע, למה יותר גבוה? כי בגלל שוב. כי זה 1 חלקי KM. אוקיי. אז ה-KM של גרף מספר 3 הוא יותר גבוה. האם ה-KM ייתן לי כאן את הפתרון? כן. אז אני יכול להגיד מי זה ה-20, 45 ו-80?
כן. אוקיי, אז מי זה 3? 3 זה 80. 3 זה 80. 2 זה 45. איך אתה יודע? כי הוא עולה ביותר גדול כזה, אז כאילו בגלל שזה האופטימלי שלו, אז יש לו יותר מהירות נראה לי. 45, אני אשים את זה בסימן שאלה. וזה יהיה 20 מעלות? כן. אוקיי. עכשיו בואו נסתכל בגרף למעלה. באיזה אנזים, באיזה טמפרטורה האנזים פועל הכי הרבה? 45. 45, יפה מאוד. זאת אומרת שב-45 צריך להיות לי אבי מקס הכי גבוה, נכון? באיזה נקודות יש לי וי-מקס גדול יותר? בנקודה הזאת של 3? סליחה, אני השקשתי כאן בצורה לא אחראית על הדף שלי. ושוב. אוקיי. למי יש וי-מקס יותר גבוה? לנקודה 3, לנקודה 2? או לנקודה 1? 3. 1? נכון. ל-1 יש וי-מקס יותר גבוה, כי הנקודה הזאת היא 1 חלקי וי-מקס. בגלל שהנקודה הזאת היא 1 חלקי וי-מקס, אז 1 חלקי מספר גדול יצא יותר קרוב לראשית הצירים. אז ל-1 יש תווי מקס הכי גבוה, ל-2 יש תווי מקס היותר נמוך, ול-3 וי מקס הכי נמוך. אוקיי? אז בין 45 ל-20, מי זה מי? אז צריך להחליף ביניהם, כי זה 1 ל-45 ו-2 ל-20. נכון מאוד. רגע, לא הבנתי. לא הבנתי? קודם כל אנחנו, את הקטע שלאחד יש תווי מקס הכי גבוה, זה הבנו? יפה. זאת אומרת שאחד, יש לו תווי מקס הכי גבוה, הוא פועל בטמפרטורה האופטימלית שלו, בסדר? אחד פועל בטמפרטורה האופטימלית שלו, אז הוא 45 מעלות צלזיוס. עכשיו אנחנו מתלבטים בין 20 ל-2 או 80 ל-3, נכון? מה ההבדל בין 2 ל-3? ההבדל בין 2 ל-3 הוא ה-KN. נכון? כן. עכשיו, KN מראה על זיקה בין אנזים וסובסטרט, נכון? יפה. אם אני מעוות את האנזים, האם תהיה לו זיקה לסובסטרט שלו? לא. מה יקרה ל-KM שלו? קטן. יגדל. למה? KM גבוה יותר. נכון. נכון? KM גבוה יותר, אומר שהזיקה נמוכה יותר. KM גבוה וזה KM נמוך. KM גבוה יותר, זו זיקה נמוכה יותר. לאיזה נקודות יש KM? אתה חייב עוד פעם, כשאתה אומר KM. כן, בגרף מיכאליס מנטן, מיכאליס, כן? היה לנו VMAX, וה-KM זה הריכוז של הסובסטרט שמביא אותי לחצי ב-VMAX, נכון? עכשיו אני אצל לך כאן את שני האנזימים האלה. אני אעשה אחד בירוק, ואחד בכתום. לאיזה אנזים, לירוק או לכתום, יש זיקה טובה יותר? לירוק. לירוק יש זיקה טובה יותר. אני צריך פחות סובסטרט כדי להביא אותו ל-VMAX, נכון? אז זאת אומרת שככל שה-KM קטן יותר, הזיקה טובה יותר, נכון? KM גדול יותר, זיקה נמוכה יותר. Okay. עכשיו בין שתי הנקודות האלה, הנקודה הירוקה והנקודה הכתומה. אני אשנה את הצבעים כאן כי עכשיו זה מבלבל. קודם כל את זה אמרנו שזה
זה ה-45 מעלות. ועכשיו אנחנו מתלבטים מי זה ה-80 ומי זה ה-20. אוקיי? אז אנחנו יודעים שככל שה-KM גבוה יותר, הזיקה פחות טובה. זאת אומרת, KM קטן זה טוב. בסדר? KM קטן זה דבר טוב. עכשיו בין שתי הנקודות האלה, נקודה A ונקודה B. למי מהם יש KM גדול יותר? ל-B יש KM גדול יותר, נכון מאוד. כי זה 1 חלקי מספר גדול, וזה 1 חלקי מספר קטן. נכון? אז KM של B יהיה גדול יותר. נכון? KM של B גדול יותר. KM של B גדול מ-KM של... נכון. והזיקה תהיה קטנה יותר כאשר האנזים הוא מעוות. מי מהטמפרטורות האלה מעוות את האנזים? 20 או 80? 80. נכון. 80 מעוות את האנזים. כתוצאה מזה שהוא מעוות את האנזים, הזיקה פוחתת, אז ה-KM עולה. כשה-KM עולה, אז 1 חלקי KM יותר קרוב לראשית הצירים, כי זה שבר יותר קטן. יש? אוקיי, אז זה יהיה ה-80, וזה יהיה ה-20. מה שאתם לומדים עכשיו נקרא ביוכימיה או ביוקטליזה. אוקיי? זה ברור לכולם למה זה 80 וזה 20? בשניהם ה-V-Max הוא לא משהו. בסדר? את זה בחרנו... אתה יכול להסביר לי שוב בקצרה למה זה 80 וזה 20? כן. למה זה 45 את הבנת? כי ה-V-Max שלו הוא הכי גבוה. זה הבנת. אז ישר הורדנו אותו מהסיפור. עכשיו אנחנו מתלבטים מה הולך למה, 80 לפה ו-20 לפה או הפוך. ועכשיו אנחנו לא יכולים לדעת על פי ה-V-Max שלהם מה הולך למה, אוקיי? אז אני אלך על פי ה-KM. 80 יגרום לדנטורציה. נכון. 80 יגרום לדנטורציה, 20 לא גורם לדנטורציה, נכון? זאת אומרת, 20 לא גורם להתאבטות של האנזים, זאת אומרת, ה-KM שלו לא יהיה שונה מדי, נכון? 20 לא יגרום להתאבטות של האנזים. ה-KM שלו צריך להיות אותו KM כמו שהיה ל-45. כי הוא לא מעוות. KM יעלה רק כשהאנזים מעוות. בסדר? כן. אז הנה לנו הוכחה שזה 2 הוא כמו 1. לשניהם יש את אותו KM, את רואה? כי שניהם נפגשים באותו מקום. עוד הוכחה זה שאנזים מעוות, ה-KM שלו יהיה יותר גבוה. למה KM שלו יהיה יותר גבוה? כי מה קורה לזיקה של אנזים שמעוות? אנזים שעובר דנטורציה, מה יקרה לזיקה שלו, לסובסטרט? היא תהיה פחות טובה. נמוכה. הזיקה תהיה נמוכה. זאת אומרת, ה-KM שלו יהיה גבוה. ועכשיו אני שואל בין שתי הנקודות האלה, למי יש KM יותר גבוה? ל-A או ל-B? אז ל-B יש KM יותר גבוה, כי זה 1 חלקי מספר גדול, זה יוצא שבר קטן, נכון? אם אני נגיד יעשה שלאחד יש KM של 100, ולשני יש KM של 2, למי הזיקה טובה יותר, ל-KM 2 או ל-KM 100? ל-KM זה, נו. 2. 2. נכון. עכשיו, אני אעשה את זה 1 חלקי 100, וזה 1 חלקי 2. איזה מספר קרוב יותר לראשית הצירים, 1 ל-100 או 1 ל-2? 1 ל-2. לא, 1 ל-2 זה חצי, 1 ל-100. 1 ל-100.
זאת אומרת שזה, הנקודה הזאת B, היא בעלת KM גבוה יותר מהנקודה A. זאת אומרת ש-B יש לו זיקה פחות טובה, ואז נגמרה ההתלבטות. אני יודע שזה ה-80, יש לו זיקה פחות טובה, זה ה-20. הזיקה של 20 היא כמו הזיקה של 45. למה? כי טמפרטורה של 20 מעלות לא מעוותת את האנזים. ההתאבטות של האנזים תתחיל רק אחרי 45 מעלות. סבבה. תודה, חנן. סבבה. אוקיי. נתרגל עוד קצת. טוב. לפניך גרף ליינוויבר ברק המתאר את הפעילות של 4 אנזימים. מהו האנזים שערך ה-Vmax שלו הוא הנמוך ביותר? זה A, לא? A. נכון. ל-A יש את ה-Vmax הנמוך ביותר. כי אז 1 חלקי מספר קטן יוצא רחוק מראשית הצירים. אוקיי? לכולם ברור למה זה A? כן. יופי. ערך ה-Vmax חלקי 2 של תגובה אנזימטית המתנהגת לפי משוואת מיכאליס מנטן הוא 0.7 מיקרומולר תוצר בדקה. ערך ה-Vmax חלקי 2 הוא 0.7. כאשר ריכוז הסובסטרט הוא 0.3 מיקרומולר. אם ככה, מהו ערך ה-KM? איך אפשר לדעת? התשובה כתובה לך מול העיניים. זה 0.7? לא. איך אני הגדרתי מהו KM? איך אני הגדרתי? ריכוז הסובסטרט שצריך בשביל להגיע לחצי מה-Vmax. יפה, אז חצי מה-Vmax זה 0.7, כאשר ריכוז הסובסטרט הוא 0.3. אז מהו ה-KM? 0.3. נכון, התשובה שומעה מול העיניים. KM, אפשר עוד פעם. הגדרה, זה פשוט עניין של הגדרה, כמו שאני הגדרתי את זה. KM, נעשה את זה ככה, KM הוא ריכוז הסובסטרט שמביא אותנו לחצי מה-Vmax. עכשיו תקרא את השאלה. היא הרבה יותר קלה ממה שחשבתם. אין פה שום מתמטיקה. אנחנו נחשב שזו שאלה מכחילה. אז ניכנס לתסביכים. למה זה טוב? חצי מה-Vmax הוא 0.7, זה קורה כשה-KM הוא, כשהסובסטרט הוא 0.3. KM הוא ריכוז הסובסטרט שמביא אותנו לחצי מה-Vmax, זה 0.3. אני רוצה לראות את אלה שעדיין לא הבינו את הקטע. כולם הבינו? יפה. אוקיי. שאלה קלה, הכי קלה שיש. איך קוראים לדנמרק? אתה גורם לנו לרון, הוא ממש טיפשי. איך קוראים למדינה ששמה הוא דנמרק? אוקיי. חוקרים בודדו מחיידקים אנזים שפועל בין pH 5 ל-pH 8. האנזים מפרק סוכרוז לגלוקוז ולפרוקטוז. סוכרוז הוא דו סוכר, והאנזים גורם לו להפוך לשני חד סוכרים, לגלוקוז ולפרוקטוז. פעילות האנזים בפירוק סוכרוז נבדקה בין שני ערכי pH, 5.5 ו-7.5. ואנחנו רואים את עקומת הקינטיקה.
קבע את ה-KM של אנזים בשני ערכי ה-PH, והסבר באיזה PH זיקת האנזים למצה גדולה יותר. אוקיי, אז תעזרו לי. בואו נקבע את ה-KM של האנזים כאשר ה-PH הוא 5.5. מה אני עושה קודם? מודק את ה-V-Max. ה-V-Max הוא 100. מה אני צריך לעשות? 50. חצי מה-V-Max זה 50. מה הלאה? גם V-Max של PH של חצי. לא, לא, אני עוד לא מצאתי את ה-KM של... צריך לעבור פשוט למטה, לא? נכון. למטה, 15. בדיוק. אז ה-KM של אנזים בחמש וחצי הוא 15. בסדר? KM שווה 15. פה. אוקיי. מה אני עושה עכשיו עם האנזים בשבע וחצי? מהו ה-V-Max שלו? 60. 60. ה-V-Max שלו הוא 60. אז ה-KM זה 30. יפה. אז ה-KM, אני עושה חצי מה-KM, 60 חלקי 2 זה 30, מוריד קו למטה, וה-KM שלו יהיה 30. אז אצל הירוק זיקה טובה יותר. נכון. אצל הירוק זיקה טובה יותר. אוקיי? זה זיקה טובה יותר. הסבר מדוע שינוי קטן ב-PH עלול להשפיע על פעילות האנזים ועל ערך ה-KM שלו. אולי כי ה-PH גורם לדנטורציה? יכול להיות שהוא עובר דנטורציה, אבל הם נתנו לנו כאן משהו שאני לא, עדיין לא פייר שאני אשאל אתכם. הם כתבו, הנח שהאנזים עדיין שומר על מבנהו המרחבי. כשהוא לא עושה לנטורציה. זאת אומרת שהוא לא עובר דנטורציה, וכאן אני לא אשאל אתכם את זה כי זה לא פייר. התשובה כאן היא שכנראה הסובסטרט והאנזים נקשרים אחד לשני בקשרי מימן. אוקיי? או סליחה, בקשרים חשמליים. ואז השינוי של ה-PH משנה את המטען של חומצות האמינו שם. אבל בסדר, אני לא אפול עליכם עם דבר כזה. אוקיי. בסדר, עד איזה שעה יש לנו? 50. עדו, 50. יפה. אוקיי, ברוכים הבאים להנדסה גנטית קצת, מבוא, טיפה ככה ניגע בהנדסה גנטית לפני שנפקה, אז בואו נכיר את התחום הזה. איזה מעודד אותך, ענן, לפני שנפקה. כן, אני לפני שאתם... אתה מעודד אותנו. אני תמיד. בשביל זה אתה כאן. בשביל זה אני כאן, אני תמיד אוהב להפחיד ילדים. אוקיי, אז בואו נתחיל אני לא... אוקיי, DNA. בסדר, יהיה DNA. אז נתחיל ממבנה של ה-DNA. ה-DNA עשוי מחומצות גרעין. הנה יש לנו כאן חומצות גרעין. אני אצייר לכם. זו חומצת גרעין. וזו חומצת גרעין. וזו חומצת גרעין. אוקיי? כל אלה נקראים חומצות גרעין. והם מחוברים בשרשרת. והשרשרת הזאת של חומצות הגרעין נקראת גדיל. אז בואו נעקוב עכשיו אחרי מבנה של חומצת גרעין אחת. נתחיל מהכי קטן ונגיע עד ל-DNA. אז איך נראות חומצות גרעין? חומצות גרעין, כל אחת בנויה משלוש מולקולות. מולקולה, אגב, חומצות גרעין נקראות גם ניוקלאוטידים. ניוקלאוטידס. ניוקלאוטידים. והנה לנו כאן הרכב של חומצת גרעין בסיסית. יש לה קבוצת סוכר, זו הקבוצה הזאת. קבוצת הסוכר הזאת נקראת או דאוקסיריבוז או ריבוז. עכשיו, דאוקסיריבוז
זה אומר שכאן בפחמן מספר 2 שלה אין חמצן. אני רוצה שנבין מה זה פחמן מספר 2. אם תסתכלו, בכל צומת שאני מציין עכשיו, 1, 2, 3, 4, בכל צומת כזאת יש אטום פחמן. אטומי הפחמן האלה מקבלים מספר. זה יהיה פחמן 1 תג, זה יהיה פחמן 2 תג, זה יהיה פחמן 3 תג, זה יהיה פחמן 4 תג, וזה יהיה פחמן 5 תג. אוקיי? אנחנו נצטרך למעשה להתעסק, כן, בעיקר עם פחמן 3 תג, 5 תג, וקצת נדבר על 2 תג ועל 1 תג. אוקיי. אז חומצת הגרעין הזאת נקראת דאוקסיריבוז, מכיוון שבפחמן 2 תג שלה אין קשר לחמצן. ולכן היא דאוקסי. וה-DNA, השם שלו הוא דאוקסי נוקלאוטייד אסיד. אוקיי? לכן זה DNA. דאוקסי נוקלאוטייד אסיד. יש לנו גם סלילים שנקראים RNA. סליחה, דאוקסי ריבוז נוקלאוטייד אסיד. דאוקסי ריבוז נוקלאוטייד אסיד. יש לנו גם חומצות שנקראות RNA, וזה ריבוז נוקלאוטייד אסיד. אז בגלל שבפחמן מספר 2 אין חמצן, אז זה יהיה נוקלאוטיד של DNA. אם בפחמן מספר 2 היה גם חמצן, אז זה היה נוקלאוטיד של RNA. אבל לאט לאט עם זה. אז כל נוקלאוטיד בנוי מסוכר, שהוא או ריבוז או דאוקסיריבוז. בפחמן מספר 5 לנוקלאוטיד מתחברת גם קבוצת זרחה. זרחה כי יש בה זרחן. והזרחן הזה מחובר לחמצנים. וחמצנים מביאים איתם מטענים שליליים. ולכן יש כאן המון מטען שלילי, ולכל הנוקלאוטיד הזה יהיה מטען חשמלי שלילי. כתוצאה מזה שיש לו קבוצת זרחה עם המון חמצנים. ויש עוד חלק בנוקלאוטיד, וזה הבסיס החנקני. בסיס חנקני מתחבר בפחמן מספר 1. הבסיס החנקני הזה יכולים להיות בו ארבעה סוגים ב-DNA וארבעה סוגים ב-RNA. מהם סוגי הבסיסים החנקניים? הבסיסים החנקניים, איפה זה? הנה. הבסיסים החנקניים שמתחברים בפחמן מספר 1 יכולים להיות, הנה המרכיב הסוכרי, זה דאוקסיריבוז. למה הוא דאוקסיריבוז? תגידו לי אתם. כי אין בו חמצן באזור מספר 2. נכון מאוד, אין בו חמצן באזור מספר 2. הנה קבוצת הזרחה של הנוקלאוטיד, לאיזה פחמן היא תתחבר? לחמש. נכון, היא תתחבר לפחמן מספר 5. והנה הבסיס החנקני. לאן הבסיס החנקני מתחבר? לאחד. נכון, הבסיס החנקני התחבר לאחד. הבסיסים החנקניים יכולים להיות כאלה. גואנין, או בקיצור G, אדנין, או בקיצור A, גואנין ואדנין נקראים פורינים. תימין, או בקיצור T, וציטוזין, או בקיצור C. התימין והציטוזין נקראים פירמידינים. אוקיי? אגב, אם אתם קשה לכם לזכור מי הם הפורינים ומי הם הפירמידינים, אז יש שיטה.
אג פורים, אג פורים, אג גדול לילדים, אג פורים, אג פורים, אג גדול לילדים, ובזה זה נגמר. אז כל מה שלא חלק מאג פורים, אג פורים, אז יהיה פירימידים. אוקיי? Okay. And there you go. אוקיי. Okay. מי ימציא את השיטה הזו? אתה לא אנשים לזכור את זה, כן, זה יפה, אהבתי. חנן, אתה יכול לחזור למה המרכיב, הבסיס החנקני מתחבר לאחד? למה? ככה. זה פשוט משהו שאנחנו צריכים לדעת. כן, ככה נוצרו החיים על פני כדור הארץ, ללא מהנדס מתוחכם, והתחבר לאחד, וזה עבוד. כשזה לא התחבר לאחד, זה לא עבד. ולכן אתה לא שואל את השאלה הזאת. למה זה לא מחובר במקום אחר? כי ככה זה התחבר, ככה זה עבד. יכול להיות שהיו כמה ניסיונות לחבר את זה בכמה מקומות, אבל כשזה התחבר לאחד, זה הצליח. אוקיי? אין מתכנן תבוני מעלינו. אוקיי. אז יש לנו כאן נוקלאוטיד. אוקיי? במקום לכתוב כאן את הבסיס החנקני, אז אפשר היה פשוט לכתוב A, T, C או G. והנה לנו נוקלאוטיד. לנוקלאוטידים, כשהם חלק מה-DNA או מה-RNA, יש להם קבוצת זרחה אחת. אבל כשהנוקלאוטידים הם חופשיים בציטופלזמה, יש להם שלוש קבוצות זרחה. בסדר? והם, כששלושת קבוצות הזרחה האלה נמצאות ביחד, זה לנוקלאוטיד חופשי. זה חופשי בציטופלזמה, או לא חלק מה-DNA. אז כשהם לא חלק מה-DNA, יש להם שלוש קבוצות זרחה. רגע, איך הוא משתחרר כאילו מה-DNA? או שמפרקים אותו משם, או שבא מישהו מפרק אותו, או שאנחנו מקבלים אותו מהמזון, בסדר? ואז כשהוא חופשי בציטופלזמה, יש לו שלוש קבוצות זרחה. כשמכניסים אותו להיות חלק מה-DNA, חותכים לו שתיים. אוקיי? לנוקלוטידים האלה אנחנו קוראים גם, האלה החופשיים, אנחנו קוראים להם DNTPs. אבל אתם לא צריכים את השם הזה כרגע. אוקיי. עכשיו בואו נחבר נוקלוטיד אחד לנוקלוטיד שני. הנה. כמה נוקלאוטידים אני רואה כאן בתמונה? שתיים. שתיים, נכון מאוד. בואו נזהה את החלקים שלהם. איזו קבוצה זאת? של הסוכרים. נכון. הדאוקסיריבוז. אוקיי? זה, שימו לב למספרים. אחת, זה יהיה שתיים, זה יהיה שלוש, זה יהיה ארבע, זה יהיה חמש. נכון? אז הפכנו אותו על הצד. יפה. איך אתה, האם זה דאוקסיריבוז או ריבוז? איך נדע? זה דאוקסיריבוז, כי אין שם חמצן בשתיים. נכון מאוד. זה דאוקסיריבוז. דא בלטינית זה ללא. דאוקסי ללא חמצן. אוקיי. בפחמן מספר 1 מתחבר הבסיס החנקני. במקרה הזה יהיה ציטוזין. זה יכול להיות כל אחד מארבעת הבסיסים החנקניים. אוקיי. ומה מתחבר בפחמן מספר 5? הקבוצה של הזרחה. נכון מאוד, הקבוצה של הזרחה מתחברת בפחמן מספר 5. כדי לחבר נוקלאוטיד אחד להבא בתור, אנחנו קושרים את קבוצת הזרחה מפחמן מספר 5 לקבוצת הסוכר של הנוקלאוטיד הבא בתור דרך פחמן מספר 3. אני אנקה את כל הקשקושים. פחמן מספר 5 מחובר לזרחה, שמחובר לנוקלאוטיד הבא לפחמן מספר 3. רואים את זה? יפה. לזה קוראים קשר פוספו-די-אסטרי. זהו הקשר הפוספו-די-אסטרי. וגם פה, בפחמן מספר 1, יש לנו במקרה הזה אדנין,
זה יכול להיות גם גואנין, עוד ציטוזין, זה לא משנה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו גם הכרנו את הקשר הפוספודיאסטרי, זה הקשר הזה. ועכשיו משהו מאוד מאוד חשוב. אני ממשיך לחבר ככה פחמן 5 לפחמן 3, פחמן 5 לפחמן 3, פחמן 5 לפחמן 3, בסדר? נמשיך נעריך את השרשרת הזאת בדמיון. מה יקרה בקצוות של השרשרת? בקצוות של השרשרת יהיה פעם אחת פחמן מספר 3 פנוי, ובקצה השני, נגיד אחרי 100,000 נוקלאוטידים, יהיה פחמן מספר 5 פנוי. נכון? כי השרשרת צריכה להיגמר איפשהו. יפה. זה משהו שאתם לא הכרתם, אולי כל, עד עכשיו אלה דברים ששמעתם שנה שעברה, אבל אנחנו חשוב לנו גם לדעת מה הם הקצוות הפנויים. כי אנחנו אומרים שיש כיוון לשרשרת הזאת. הכיוון של השרשרת תמיד הולך מפחמן מספר 5 פנוי, ואנחנו נקרא לו 5 tag end, לפחמן מספר 3 פנוי. לזה אנחנו קוראים הכיוון של השרשרת. בסדר? כי כשאנחנו מדברים על DNA, חשוב לנו גם לדעת את הכיוונים של ה-DNA. אז הכיוון תמיד הולך מ-5 ל-3. יש עד כאן? יפה. אוקיי. אני אכתיב לכם את כל זה שיעור הבא, אני רק רוצה שמפה נגיע כבר ל-DNA. אוקיי, עכשיו מה שאני רוצה זה לעשות כזה דבר, שנייה אני עוד מעט משחרר אתכם. אוקיי, אני אעשה את זה של סקרין, אבל אני אעשה פורשן אוף סקרין. אוקיי. אוקיי. עכשיו אני מראה לכם רק חלק מהמסך. אוקיי, אז בואו נסתכל. נעשה זיהוי. מה זה? זה הסוכרים. סוכר, נכון. מה זה? בסיס חנקני. אוקיי, כי יש בו חנקן. מה זה? קבוצת זרחה. נכון מאוד. אז אנחנו מקבלים סוכר, זרחה, קשור לסוכר, קשור לזרחה, קשור לסוכר, קשור לזרחה, קשור לסוכר. והבסיסים החנקניים בולטים אל מחוץ לשרשרת הזאת. נכון? אוקיי? עכשיו, לכל זה קוראים, לכל זה קוראים גדיל, או אנחנו גם נקרא לו סטרנד. גדיל או סטרנד. מאחר ופה פחמן מספר 5 פנוי, ופה פחמן מספר 3 פנוי, כיוון הגדיל הוא הולך מכיוון 5 לכיוון 3, כמו שיש לנו כאן את החץ. בסדר? כיוון הגדיל הולך מ-5 לכיוון 3. כאשר אנזימים יבנו אצלנו גדיל כזה, הם תמיד יבנו אותו בכיוון מ-5 לכיוון 3. אוקיי? עכשיו, מול גדיל 1 בא גדיל משלים לו. מול גדיל 1 יבוא גדיל משלים. הנה לנו כאן עוד גדיל.
סוכר, זרחה, סוכר, זרחה, סוכר, זרחה, סוכר, זרחה. שימו לב שהבסיסים החנקניים בולטים החוצה, והם complementary, זאת אומרת, הם משלימים לבסיסים החנקניים שבאים ממול. מול הבסיס החנקני G יבוא הבסיס החנקני C, והם יכולים ליצור שלושה קשרי מימן. קשרי מימן אלה קשרים לא חזקים, הם רופפים, אבל הם קשרים, אבל הם הפיכים גם. איך אני יכול להפריד את קשרי המימן האלה? טמפרטורה. נכון, חום. מול הבסיס החנקני A יבוא הבסיס החנקני T, והם ייצרו שני קשרי מימן. אוקיי? עכשיו, A ו-G הם פורינים. אוקיי? A ו-G הם פורינים, הם עשויים משתי טבעות. C ו-T הם פירימידינים, הם עשויים מטבעת אחת. בגלל ההתאמה הזאת יוצא שהמרחק בין שני הגדילים הוא תמיד אותו מרחק, הוא מרחק זהה. אוקיי? כי תמיד מצד אחד יהיה פורין ומהצד השני יהיה פירימידין. גם כאן. פורין, פירימידין. פורין, פירימידין. עכשיו אני רוצה שתסתכלו על הכיוון של הגדיל השני. הכיוון של הגדיל השני הוא גם כן מ-5 ל-3, אבל לכיוון השני. אתם רואים את זה? הוא מ-5 ל-3 בכיוון השני. מכיוון שכאן יש לי פחמן מספר 5 פנוי, וכאן פחמן מספר 3 פנוי. אז גדיל אחד הולך בכיוון אחד, או, זה היה רע, גדיל אחד הולך לכיוון אחד, והגדיל השני הולך לכיוון השני. אנחנו אומרים שזה יהיה ה-5 end, זה ה-5 prime, זה ה-3 prime. וגם כאן זה יהיה ה-5 prime, וזה יהיה ה-3 prime. אני מפציר בכם לזכור את כיווני הגדיל. הם תמיד מ-5 ל-3, ומול גדיל 1 יבוא גדיל משלים, הפוך לו בכיוון. בסדר? ואנחנו תמיד כותבים את הגדילים מ-5 ל-3. אוקיי, שאלות עד כאן? לא? סבבה. אז אנחנו נכתוב את זה שבוע הבא. את כל מה שלמדנו עכשיו. אוקיי. ביי ביי. ביי. תודה, יום טוב. ביי ביי, יום טוב.